בהינף יד מוחקת אותו, חותכת אותו מסדר היום שלי. ואז לאט לאט, אני חושבת, כן, התפתחה מחשבה שגדלתי אותה אולי שנה, שנתיים, כמו שרוצים אבל להציע חברות למישהו, חשבתי למי אני, עם מי אני אעשה את זה, ואם זה יהיה הצלה, ואם זה יהיה מה, ואם זה יהיה צלם צעיר, ואם זה יהיה... לא יודעת, רציתי לתת את התפקיד השותף לפרויקט הזה, זמן די ארוך, ואז הכרתי באמת דרך הבית ספר והילדות של, של שתינו, את פרנס, לבן אדם, שהבת שלו והבת שלי היו ביחד בגן. פרנס איך? לבן אדם, לבן אדם, היא צרפתייה, שהתגיירה, צלמת, והיא ראתה לי עבודות שלה, והבנתי שהיא גם מתעניינת בזיכרון, והיא גם מתעניינת ב... טקסטורות האלה, היא מצלמת אבן וחללים שהם נראים קצת כמו אנדרטאות, למרות שהם כניסות של בתים תל אביבי משנות ה-30-40, שעשו אותם פה משייש, כלומר ממין, מאבן, או יציקות בטון מוחלקות. וככה לאט לאט יום אחד נסענו ביחד לראות בעינות תערוכה, ובדרך חזרה זה יצא לי. וזהו, והיא הפכה לשותפה בפרויקט. מה יצא לך? יצא לי הצעה. קשה. כן, זה כזה, לא הייתי בטוחה, אבל יום אחד בנסיעה הזאת יצא לי הצעה לפרנס. זהו, ו... ואני חושבת שהתחלנו לחשוב על זה ביחד. ומפה ואילך, אני חושבת שזה באמת היה עבודה שאחת מפרה את השנייה. ו... ו... אחת נפרה את השנייה, ואני אומרת שזה פסל מעניין, והיא אומרת שזה פריי מעניין, ואני אומרת לה שזה פסל, כן, שזה פסל היום ונורא, והיא אומרת, אבל כן, זה פריים, זה פריים נורא מעניין. ובאמת החיבור הזה הלך והתפתח, ולאט לאט גם נקבע תוך שנתיים, שלוש, ארבע שנים של עבודה הזווית. הראייה שלנו, ואיך הפרויקט הזה ייראה בסוף. אחרי שנתיים עשינו תערוכה, כעבור שנתיים המשכנו לצלם והוצאנו את הספר שנקרא כל מקום. אני חושבת שכשסיימתי את חשבון, כשגמרתי את החשבונות עם האבות, אז יכולתי להתבונן מחדש באותו דבר שהם היו קשורים אליו. ושהם גם יצרו, הנוף הישראלי של טרום מלחמת השחרור, זמן מלחמת השחרור ואחרי מלחמת השחרור. אני חושבת שהלכתי עוד פעם, אולי להרוג אתונות או לחפש אתונות, אבל חשבתי שאני יודעת מה יש שם, חשבתי שזה יהיה בשחור לבן. לא הבנתי כלום, אדם ברוך אמר איזה משפט אחד שהמסה העיקרית של פיסול בעצם, המסה הקריטית של פיסול ישראלי היא באנדרטאות, ושאנדרטאות נראות כמו שמי, כי הוא דיבר על שמי, והוא נראות כמו תומרקין ונראות, למעשה הן לא נראות כמו אף אחד מהדברים האלה, וזה לא דיבור ציבורי, ויש אנדרטאות שהן אנדרטאות חטיבתיות, הכי גדולה זה כמובן האנדרטה של דני קרוון, שהיא גם כזאת כללית, והיא באמת מופשטת, ויש סוציאל ריאליסטיות, ויש סלע מלח הארץ, סלע השדה, ענפים, צמחייה, פרטיות, משפחתיות, קיבוציות, כפריות, מוחבאות, נחבאות כמו רקפת, ומוחצנות כמו שמי הענק שמגיעות עד לשמיים. אבל אין אנדרטה אחת בארץ, וגם אחרי כן יש גם את כל החתכים החברתיים, שפה אסור בשום אופן שיהיה דימוי, בשלומי זה רק מדרכה. שטוח לגמרי, זה לא פאלי, וזה לא ענק, זה פשוט שטוח, וזה מרצפת, דורכים על זה כמו על שטיח. בכל המקומות הדתיים בכלל אסור שיהיה דימוי, ואז יש חומרים מסוימים, גם זה פסיפס עם פה, קדמוניות, פה זה כמובן... נגיד, אנדרטאות השחר האופייניות, הן באמת נראות קצת כמו אנדרטאות, קצת כמו מין נובליסקים קדמוניים שעברו לאירופה, שחזרו לפה,
חושבת שהשפה היא מאוד מגוונת, וזה מה שאני אוהבת, ואני חושבת שכל פעם שאני נפגשת עם המושג אנדרטאיות, הוא נשען על, מה, על ניסוח מסוים, אבל הוא בכלל לא מה שנמצא בשטח. ודווקא אני חושבת שהווריאטי, in the unity, כשהרעיון הוא אחד, אבל הווריאציות העצומות, שיש נשים ושיש באמת אימהות שכולות שבנו ושעיצבו אנדרטאות יישוביות וכו' וכו' וכו', יש הכל ויש מכל הגדלים ומכל הסוגים ומכל המינים באמת. והנושא הכי הכי כאילו חזק, זה היה לצלם את האנדרטאות ולהנציח את האנדרטאות של האצל והלחי. זה היה חזק. אבל זה באמת משהו יותר ציבורי. אני כרגע לא כל כך יודעת איך לחזיר את הגלגל אחורה. מי האנדרטאות? אני רק יכולה להגיד שהפורמט של פיסול, קבוצת פיסול מול קבוצת צילום, עובד מאוד... זה מין פורמט כזה, כמו שבאנדרטה שמים, לא יודעת, ורד, עליית בטון, קיר בטון, זה פורמט מנצח. עם כיתוב, זה פשוט איזה מין כמעט כמו סדרת פיבונאצ'י בהרכב, בפרופורציה. ראיתי כמה כאלה, זה משהו מנצח. אז אני חושבת שמבחינה הזאת בתערוכה, החיבור הזה, כמעט אפשר להגיד שזה קלאסיקה מבחינתי, לצרף אותם ביחד. החיבור בתערוכה, זה הולך מ-1991, 2002, 1, 2, 3, ו-2013. זאת אומרת שזה יוצא, כששמים את התאריכים, 3, 2, 1. זה פחות או יותר המרחק של עבודה, פלוס עבודה, שווה עבודה שלישית, בעצם.